כאן ברץ' ברקיץ, ואנחנו בשידור ישיר מבית הסירות הישן, שבו הצלם שלי ואני עלינו על תגלית מחרידה. על התקרה תלויים עשרות שיבוטים חסרי נשמה ממאדים. וספוילר, החייזרים משתלטים על המחנה. הרבי, מה אתה תחת כבר משם? זה נראה נהדר, אני אגלוש לבד התוך כדי צילום, תסתכל. להזהיר את כולם! חניכים, תקשיבו לי! כולכם בסכנה גדולה! אוי, לא! החייזרים הגיעו אליהם! מור, תקשיבי לי! החייזרים באים! קרייק, חבר, החייזרים מגיעים! היי, פארץ'! שפיות! מטטו! ג'אם! חניכים, בלי פאניקה! אם נשאר יחד, נעצור את הפלישה! שיבוטים ממאדים! האלמוגים, פרקים חדשים, רק בניקלודיאון.